המחזור ה-20 בליגת ג'פניקה, הפועל תל אביב פוגשת את בני יהודה תל אביב. בואו נעיף מבט בלוח משחקי המחזור ה-20 בליגת ג'פניקה. כאמור, עוד מעט כאן אצלנו, הפועל תל אביב מול בני יהודה. אסקיס, אולמורי, עובר עליו, עכשיו ספורי, נותן לקלאודי אמיר! איזה שער גדול! קלאודי אמיר פררה! איזו פצצה ברגל ימין! 1-0 להפועל תל אביב! וואו, איזה שער גדול! יופי של מסירה, והנה הטעות, ועכשיו צ'יבוטה! שוויון! 1-1, טעות קשה מאוד בהגנה של הפועל תל אביב, והנה הבצורת נשברה, מאביס צ'יבוטה עורף שם למתנה מההגנה וקובע 1-1, שער ליגה שמיני העונה של צ'יבוטה. הנה פריירה עם ההגבהה לתוך הרחבה, והנה 2-1! רמזי ספורי, 2-1 להפועל תל אביב, אין שם נבדל, ומהר מאוד הפועל תל אביב מחזירה לעצמה את היתרון. תשמע, ההגנה של בני יהודה היום קטסטרופה, שלושה בלמים, אנחנו נראה את זה בהילוך חוזר, ארבעה שחקנים היו לבד. כדור נהדר, וזה יכול להיות השער, וזה יהיה השער! 3-1, ג'וזף גנדה, איזה כדור ענק נותן כאן אחמד עבד, פשוט מסירה גאונית, לא פחות. הנה ההגבהה לתוך הרחבה, והנה השער, 3-2! הנה ה-3-2! בני יהודה חוזרת, קונסטנטין, הפועל תל אביב סוף סוף נושמת לרווחה ומנצחת ביום נהדר שלה, 3-2 את בני יהודה.